הפעם בעזרת השם, קהל קדוש ויקר, השם יזכנו על דבר כבוד שמו, לדבר על דבר שלפעמים הוא קצת רחוק מאיתנו, וזהו השגחה פרטית. מהי השגחה פרטית? אדם צריך כדי לזכות להשגחה פרטית לעשות השתדלות כמעה, קטנה, לזוז מאותו מקום שלו. כל תזוזה קטנה, כל מילימטר למטה שווה לקילומטרים למעלה. מאיפה יש לנו ראיה? אומר רבי אליעזר פפו הגדול בספרו פלא יועץ, זכותו יגן לכם ועלינו כלל ישראל, שההשתדלות צריך להיות לכל דבר טוב. כל דבר צריך טוב, גם במילה דעלמא וגם במילה דשמיא. גם בעניין של דברים שפה אדם צריך פה בעולם הזה, וגם בעניין של שמיים. כי בעניין של שמיים, כשתבח שמו לעד, אדם לפעמים חושב שצריך אוקוס פוקוס. לא, תזוזה קטנה שלנו פה למטה מולידה עולמות למעלה. מוזיז עולמות. יהודי לפעמים אומר, תשמע, קשה לי, צר לי, מר לי, מתוק לי. והוא שוכח שיש אבא שמשגיח. עד כדי כך שהגמרא אומרת שגם אפילו אם אדם חוטא חס ושלום, השוכן איתם בתוך טומאותם. יש לנו אבא כזה גדול בשמיים, שמשגיח באופן תדיר על כל בן ובת שלו. עם הקודש, כמובן שזה עם ישראל. לכל פינה ולכל מקום, בכל עת ובכל זמן, 24 שעות ביממה, 360 מעלות יש שמירה עליונה לכל יהודי ויהודייה בארץ ובתפוצות. בכל צעד ושעל. ולכן, כל יהודי צריך להיזהר שאף על פי שהכל בידי שמיים, אבל שאמורה כל מילה ומילה שנגזרת. הגמרא אומרת, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה אם אין מכריזין עליו מלמעלה. זאת אומרת, פעולה שנעשית למטה, יש לה השגחה והכרזה גם למעלה. אבל, שיקום דבר, צריך לעשות השתדלות וחריצות וזריזות, על מנת להציל לקוחים למוות. את יכולה לבוא לחזק עכשיו את חברתך בשיעור מוסר, לחזק לה את הנפש שלה. התורה היא הפסיכולוגיה והלוגיקה המחשבתית הגדולה ביותר שיש בעולם, באופן טבעי מתנת שמיים. ואין יהודי שיתחבר לתורה הקדושה ולא ימצא בה מזור ומרפא, שמחה וישועה, ויפתח בעבורו שערי שמיים הלכה למעשה. אומר רבי אליעזר פפו הקדוש, בטרם יצא הקצף חמת המלך על מלאכי המוות רחמנא ליצלן, לא עליכם ולא עלינו, וכמה פעמים שמענו כל מיני מעשים שהיו יכולים להציל לקוחים למוות בדבר קל, מתוך התרשמות שאומרים אין פחד, אין פחד, וחוששים להוציא ממון, וסוף שנתגדלה המדורה והשלהבת עולה. יש השגחה פרטית, אבל יחד עם זאת יש גם כן מעין הסתכלות מדויקת של חס ושלום חוסר אמון כזה, שהאדם מסתכל על ההשגחה הפרטית. נכון שהאדם צריך לעשות את ההשתדלות שלו, וכשאדם רוצה לעזור לחברו ועכשיו שכנו אין לו מה לאכול בבית, אז אם הוא עכשיו יזיל כמה ממון וייתן לו גם קצת דגים, קצת בשר ויין, הקדוש ברוך הוא יברך אותו בכל מילה דמיטב. אתה הוא ההשגחה הפרטית שלו. וכל אחד ואחד שהוא נותן לחברו משהו, הוא משפיע לו, זה גם מאת השם. ההשגחה היא השגחה פרטית. יש הרבה שלוחים למקום, אבל הקונטרולר שיושב למעלה, מי שמרים את החוטים, הוא בורא עולם בלבד. ולכן צריך כל אדם להיזהר מאוד שלא יהיה חס ושלום אדם יחשוב במחשבתו, אני צריך לפזר הרבה ממון על מנת להציל עוד יהודי ועוד יהודייה. אם אני אקבץ את הממון הזה ואשמור אותו, אני אציל את עצמי. לא. אמר הגאון הקדוש, הקוצק רבה, לתלמידיו, האדמו"ר מקוצק, זכותו יגן לכם ועלינו כלל ישראל. תלמידיי חביביי, כל מי שלא ישמור על הבנים של חברו, סופו שיפול בבנים שלו חס ושלום. למה? כי ישראל ערבים זה לזה. זה סירה אחת חד אמחתא, וכל אחד צריך לדעת שכל אחד צריך לעשות מאמץ גדול להבין שיש השגחה פרטית, אבל גם
שאדם יעשה עד היכן שידו מגעת. מסופר על בתיה בת פרעה, שהיא גדלה בבית של רשע גדול, שרוצה לשחוט ולהטביע תינוקות ילדי ישראל, והיה רוצה לעשות איתם, לחנוק אותם בתיק ולהטביעם במים. כל הבן הילוד היאורה תשליכו וכל הבת תחיו. זו שגדלה אצל אבא כזה רשע, היא טובלת ביאור, עושה טהרה. אחרי שהיא טובלת, היא מכוונת דעתה שהיא צריכה לגדל את התינוק הזה שהיא משתה מן המים. אומר המדרש, בתיה בת פרעה, היא רחוקה 15 אמה, זה כמעט 7.5 אפילו קצת מטרים יותר, והיא מושיטה את המים לשאת את התיבה בידה. את רחוקה בתיה מהמים, מהתיבה, ואת מושיטה את ידייך כדי לאחוז את התיבה בידייך 15 אמה. זאת אומרת, קהל קדוש, שאין מציאות שעכשיו פתאום יהיה לה יד האריכתא, תהיה לה יד ארוכה. מבינה בתיה בת פרעה שהיד שלה יכולה להיות לאורך מסוים, אבל לא יהיה מצב כזה לעולם שבתיה בת פרעה יהיה לה יד שהיא באורך של 7.5 מטר. מה עושה בתיה בת פרעה הקדושה? אגב, בתיה בת פרעה היא אחת מ10 הצדיקים והצדיקות שנכנסו חיים בגוף לגן עדן. היא טבלה לשם גירות והושיטה את ידיה בכל הכוח ואת גבה בצורה כזו עד להיכן שידה מגעת. ראה הבורא יתברך ישתבח שמו ויתעלה שבתיה בת פרעה עושה את המאמץ הגדול ביותר. העריך לה, אומר המדרש, ב-15 אמה מה שהיה חסר לה, ואחזה ותשלח את המתה, ואחזה בתיבה של משה רבנו הרעיה מאמנה, זכותו יגן עלינו אמן, והביאה אותו עד אליה. חז"ל אומרים, כל בר דעת מבין שאם אנחנו נעשה את התנועה הזאת, אז בסדר. אז יש אחד שיש לו יד 40 סנטים, 50 סנטים, 70 סנטים, 80 סנטים לגבוהים ביותר, אבל אין יד שיש לה אורך של 7.5 מטרים. מכאן אנחנו רואים שיש פה השגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא לבוא ולשאת במסירות נפש את משה הרעיה מאמנה, זכותו יגן עלינו אמן, ושהוא יגדל בארמון, שזה עוד השגחה פרטית. פרעה מעמיד שוטרים, מעמיד שוטרי חרש, בלשים, חיילים בכל מקום, שלא ייוולד מושיען של ישראל. בסוף אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני פה משגיח על העולם, לא אתה. אתה יודע איפה משה יגדל? הבת שלך תמשה אותו מהמים, היא תדאג להביא לו מינקת במשכורת. מי זו מינקת במשכורת? זה יוכבד, זה אמו הטבעית של משה הרעיה מאמנה. והיא תביא לו בייביסיטר ומטפלת, ואחת שתעשה לו כל הזמן, תנדנד אותו ותשאיר לו שירי קודש. זו אחותו הביולוגית, זו מרים, והיא תקבל צ'ק מהארמון, כן? From the bank of the king of the Egypt. צ'ק מהארמון של המלך של מצרים. 1, תו יוכבד, לוי. 2, תו מרים, לוי. זה הכל. מה? איך ייתכן שהקדוש ברוך הוא הצליח לשתול את משה רבנו, שבסוף מי שיגדל אותו זה לא פחות ולא יותר זה שרוצה להרוג אותו? השתבח שמו לעד. הרי זה השגחה פרטית מאין כמוה. לעתים אדם חושב שהשם עשה לו דבר שהוא לא טוב. כשהוא בודק אחר כך והוא עושה אחורה רוורס, הוא אומר, אוי ובוי, השם ירחם. עוד אני כעסתי, חשבתי שכל כך מר לי, איזה טוב השם, השתבח שמו לעד. צריך להיות כפרה בשביל הקדוש ברוך הוא. כל הזמן הוא עושה לנו כל כך הרבה טוב, ואנחנו שוכחים להודות. ובכל השגחה והשגחה זה מתלווה כמו פאזלים, ואדם מרכיב בחיים שלו כל כך הרבה פאזלים, ועד שהתמונה הופכת להיות מושלמת. לכן, אל תהיה נותן צדקה לשכן שלך לאחר שהוא נפל על הרצפה ותתרברב עם הממון שלך או עם הכוח שהקדוש ברוך הוא מלך העולם השפיע לך.
השם נתן לך להיות מושגח פרטי, בשביל שאתה תהיה השליח להשגיח פרטי על חברך ושכנך. ואז לא החוכמה שתיתן לו במצב שהוא הופך להיות חצי מת, ואז אתה משפיע לו, ואז אחר כך הוא נפטר לבית עולם, אתה אומר, אוש, כל כך רציתי לעזור לו. לא, זה כבר לא חוכמה. אלא לפני שהוא נופל, אתה תהיה לאחייעזר ולאחי שמח לכל יהודי, ואתה תהיה היד האריכתא, השליח של הקדוש ברוך הוא, שלוחה דרבנן, שלוחה דקודשא בריחו, להיטיב עם חברך. זה השגחה פרטית. נכון שיש שם עוד איזה סיבוב קטן, נכון שיש עוד איזה משהו שכאילו בין הבורא יתברך לברוש שלו, עוד ברור אחד שהוא נשלח, ועל ידי כך אתה זוכה. ולכן, אם יש אפילו מישהו שנפל בשבי, אדם צריך לרוץ מהר להציל את הנופל בידם, שחז ושלום לא ישמור אותו חז ושלום, ויעשה בו פוגרום איזשהו אדם בעל כמורה או בעל עבודה זרה, ואז אדם שנכנס שם, העקום אין מרחמים עליו כיוון שנפל בידם. ואילו אתה היה לך כוח ממוני או כוח רצוני לעזור באמת, אתה הוא השליח להשגחה פרטית לאותו יהודי. ואם דיברנו קהל קדוש, ותודה רבה על ההקשבה גם בשעה מאוחרת, שלמצווה אחת ועוד אחת, שתי מצוות, אומר השולחן ערוך, יהיה מותר למכור ספר תורה שבאחד. הראשון, פדיון שבויים. יהודי שנפל בשבי, יש מצווה למכור אותו, לקנות אותו ולפדות אותו, ולמכור כל אשר לנו כדי להביא אותו. ואין מספיק כסף. אז צריך למכור עכשיו ספר תורה שבאחד. ספר תורה שבאחד הוא עולה סכום לא קטן. האם יהיה מותר? מרן כותב שצריך למכור את ספר תורה בהיכל על מנת לבדות נשמה יהודית שעכשיו נפלה בשבי. והדבר השני, קהל קדוש, זה מצוות פריה ורביה, חתן וכלה שרוצים להקים את הבית, לשם הבאת פירות של הקדוש ברוך הוא ונשמות קדושות וטהורות לעולם, יהיה מותר וצריך למכור ספר תורה שבהיכל על מנת להביא את התינוקות של בית רבן לעולם, שהם העדים והערבים לנתינת התורה הקדושה. וידוע גודל הצלת נפשות, שכל התורה ניתנה לדחות על פיקוח נפש. נכון שיש השגחה פרטית, ונכון שהשם לא עוזב, וגם אסתר המלכה הייתה לה השגחה פרטית, שהיא הייתה בת 80 שנה, ירקרוקת, סבתא, איך אומרים נערה? כל הנערות, היא הנערה היחידה שהייתה בת 80. 80 זה גיל של מושב זקנים, לא של נערה. כשהקדוש ברוך הוא אומרת הגמרא במסכת מגילה, שהיו 3 מלאכים, שכל אחד עשה תפקיד אחר. מלאך אחד מתח לה את הצוואר כלפי מעלה. מלאך שני, אומרת הגמרא, הוא שלח ומשך עליה חוט של חסד והפך אותה ליפה בכל הנשים. והמלאך השלישי הוא הושיט את השרביט שתיגע בראש השרביט, והדחיקה הזו של השרביט סגרה את התמונה שהבחירה הייתה בסוף אסתר המלכה. גם השגחה פרטית של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כל יום קם בעולם מלך חדש, מנהיג חדש, גם בין אומות העולם. את זה מתכנן ומסדר לא פחות ולא יותר מי שאמר והיה העולם. שנאמר, אומרת הגמרא, מלכים, שרים ורוזנים ביד השם, אומרת הגמרא במסכת ראש השנה. ולכן לפעמים בן אומר, תשמע, הייתה תחרות, תצביעו. בשמיים כבר כתוב מי נבחר. אתה לא יודע, אבל השם יודע. זאת אומרת, הכל מושגח פרטי. ואם בן אדם מאמין כך, בצורה כזו חזקה, ודאי וודאי וודאי. יש גדול המאמינים, שהוא היה אברהם אבינו. הגמרא במסכת סנהדרין, מובא שם כי אבינו הראשון אחד היה ושמו אברהם. ואברהם אבינו עליו השלום
יצא ממנו רבבות אלפי ישראל, ומהאדם הראשון יצא כל העולם. לכן אנחנו חייבים לעשות לכל דבר טוב, למהר ולהשתדל בכל כוחנו, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שכל אדם ישתדל בכל כוחו לעשות ולהשתדל טוב, והשם הטוב בעיניו הוא יעשה, ישלם שכר גדול לכל מי שמשתדל להתקרב באמונתו אל הבורא על מנת לזכות. הלכה למעשה השתבח שמו לעד. ולכן שאדם מבין שהוא מושגח פרטית, שורש של תיקון המידות של האדם הוא סור מרע. ברגע שאדם רק מתחיל לסור מרע, כבר הקדוש ברוך הוא משלים לו את הטוב. וכי עד עכשיו הוא לא היה מושגח? בוודאי. הוא היה מושגח בחסד גדול. אילו אדם היה יודע כמה הוא מושגח. אומר מרן החזון איש הקדוש בספרו אמונה וביטחון, שידע כל יהודי שאם אדם מקיים סור מרע ועשה טוב, הוא זוכה להתקדם ולהתקדש. אני בקטנותי הייתי לומד אצל המורי, אצל מורי סלם ומורי יהודה. גדלתי בשכונת יד אליהו בתל אביב, וליד בית הכנסת של מור אבי זצ"ל בשדרות המעפילים 8, שם היה בית כנסת שנקרא נווה נתן, ובכל שבת היה מורי. אחד הצדיקים היה מורי סלם, רבי שלום משולם זכר צדיק לחיי העולם הבא, שזכיתי כמה פעמים בתור נער לרוץ להביא את הרכב ולקחת אותו במוצאי שבת הביתה. היה חשוב לי מאוד לקחת את הרב הביתה בכל מוצאי שבת. באחת הפעמים יצאתי במוצאי שבת מפתח בית הכנסת ורצתי לכיוון הבית להביא את הבית, המפתחות של הרכב, מהר לחזור לבית הכנסת עם הרכב, לקחת את הרב הביתה. תוך כדי שאני רץ הביתה במרוצה, כדי שהמורי חלילה לא יצטרך ללכת בכבדות ובקושי רב הביתה, הבאתי את המפתחות, הסתובבה לי כל הרגל והתנפחה. מזל שהרכב שלי היה אוטומט, אז נהגתי עם רגל שמאל, ברקס גז לאט לאט, איך שיכולתי, והרגל שהתנפחה עם כאבים איומים. לקחתי את המורי גם אז עם רגל אחת, כואבת ונפוחה. כשליוויתי את המורי בקפיצות עד לפתח ביתו, נשקתי את ראשו ונשקתי את ידו של מורי סלם, שזכיתי לנק תורה בקטנותי מהקדוש הזה. ואמרתי לו, מורי, יש לי שאלה אליך. כתוב, שלוחי מצווה אינם ניזוקים. מדוע באתי לקחת אותך מבית הכנסת הישר הביתה, וראיתי שצריך להזדרז, התנפחה לי כל הרגל, הסתובב לי כל הקרסול, ופתאום אני צולע על רגל אחד. אמר לי הרב, תדע לך, יש לך השגחה פרטית. יש לך השגחה פרטית. אולי היה צריך לקרוא לך נזק יותר גדול. רק ראו בשמיים שבאת לקחת אותי בשמחה רבה ובחדוות לבב והתאמצת ורצת, סגרו את כל הנזק שאמור היה להיות לך נזק יותר גדול, רק שהקרסול הסתובב והתנפחה קצת הרגל. שמחתי ונזכרתי במילותיו הקדושות של מורי סלם הקדוש. הייתה לך השגחה פרטית. לכל יהודי יש השגחה פרטית. הגמרא מספרת במסכת תענית בדף כ"ג עמוד א' על אחד מגדולי ענקי ישראל ששלחו לו חוני המעגל. חוני המעגל, אומרת הגמרא, תנו רבנן, פעם אחת יצא רוב אדר, ראש חודש אדר, ועדיין לא ירדו גשמים. עוד מעט מתחיל להגיע חודש ניסן, בזמן של אביב, ועדיין לא ירדו גשמים. היה שנת בצורת. שלחו לחוני המעגל, שהיה אחד מגדולי ישראל, ואמרו לו, התפלל וירדו גשמים. חוני התפלל, ועדיין לא ירדו גשמים. עוגה, הוא עשה עוגה כמו חבקוק הנביא, ונתן תנאי ונשבע
שנאמר בחבקוק פרק ב' פסוק א', על משמרתי אעמודה ואתייצבה על מצור. אני אעמוד, יעשה עיגול כמו חבקוק הנביא, ולכן לא זז ממקומו, כמו עושה להשם תנאי, ואמר לפני הבורא יתברך, אמר חוני המעגל, ריבונו של עולם, בניך שמו פניהם עליי, שאני כבן בית לפניך, נשבע אני בשמך הגדול, שאיני זז מכאן עד שתרחם על בניך. חוני המעגל פונה להשם יתברך בדרישה ובשבועה. התחילו גשמים מנטפים, התחילו לטפטף גשם לאט לאט. אמרו לו תלמידיו לחוני, רבי, ראינוך ולא נמות, עכשיו ראינו אותך שאתה מתפלל ולא נמות, זאת אומרת הבצורת הזאת תסתיים סוף כל סוף, שאנחנו בעזרת השם נזכה לחיות, לא נמות ברע. כי מדומים אנו שאין גשמים. אנחנו עכשיו חושבים שחס ושלום אולי השם לא רוצה בנו, ולכן הגשמים, הטיפות האלה המועטים שיורדים, אולי אלא רק להתיר את שבועתך, אולי לא רוצים לתת לנו חס ושלום גשם שנחיה, אלא רוצים לפגוע בכבודך, אז הורידו טפטוף על מנת לא לבייש את כבודך. אבל השאלה, אנחנו נחיה שעכשיו אנחנו רואים אותך? אומרת הגמרא, אמר חוני לפני הקדוש ברוך הוא, לא כך שאלתי, אני לא רוצה, ביקשתי גשמים, אומר חוני המעגל, אני רוצה גשמים שהם יותר חזקים. ירדו גשמי בורות, שיחין ומערות, זה גשמים בשפע, שמילאו, השתבח שמו לעד את כל סוגי החפירות שאוגרים. וירד גשם בשפע, ממש בזעף, עד שכל טיפה וטיפה הייתה גדולה כמלוא פי חבית. הגודל שלה היה כמו הפייה של החבית, השתבח שמו לעד. ושיערו חכמים שאין בטיפות שירדו אפילו טיפה אחת פחות משיעור לוג. אמרו לו חכמים, רבי, ראינוך ולא נמות? רצוננו להמשיך לראות אותך ולא למות משיטפונות שחס ושלום יבואו מהגשמים הללו. בהתחלה אמרו שלא נמות מהטפטוף כי עושים לך כבוד בשמיים, ועכשיו השתבח שמך לעד מלכנו, יורד שפע גדול, אבל נהיה שיטפונות, אז שלא נמות משיטפונות. בהתחלה פחדנו למות מן הרעב, עכשיו שלא נמות מהשיטפון, מכל הגשמים שירדו בשפע, השתבח שמו לעד. עד שכל טיפה וטיפה כמלוא חבית. אמרו לו תלמידיו, רבי, ראינוך ולא נמות? כי אם דומים אנו שאין גשמים יורדים אלא לאבד את העולם, רחמנא ליצלן. אמר חוני לפני הקדוש ברוך הוא, לא כך שאלתי אלא גשמי רצון. גשמי רצון זה גשמי חיבה, שהשם מוריד אותם בנחת, בשפע, יורד לאדמה, משפיע לה, סופגים, משפיעים לשורשים ומוציאים פירות טובים. לפניו גשמי רצון, גשמי ברכה, גשמי נדבה, ויורדים שפע ברוך השם, ישתבח שמו לעד. אמרו לו, ירדו הגשמים כתקנן עד שעלו כל העם מפני הגשמים. אמרו לו, רבי, כשם שהתפללת, כשירדו כך, התפלל אתה שילכו להם. השתבח שמו לעד לאחר שירדו הגשמים, תתפלל עכשיו שילכו להם. הביאו לו פר הודעה להתוודות עליו, להקריב שלמים. הביאו לו פר הודעה, ושמח חוני עליו את שתי ידיו ואמר, ריבונו של עולם, עמך ישראל שהוצאת ממצרים, אינן יכולים לעמוד לא ברוב טובה ולא ברוב פורענות. כעסת עליהם ומנעת מהם את הגשם. אינן יכולים לעמוד, והשפעת עליהם רוב טובה, שהבאת עליהם גשמים מרובים, אינן יכולים לעמוד גם בשיטפונות בגשמים מרובים, אלא יהי רצון שיפסקו הגשמים ויהיה רווח בעולם. מיד נשבה הרוח ונתפזרו העננים, ועכשיו השתבח שמו לעד, זרחה שמש חדשה
מאירה את כל העולם כולו. ויצאו העם לשדה, והביאו להם, ברוך השם, כמהין ופטריות, והיה שפע גדול. שלח לו רבי שמעון בן שטח לחוני המעגל, והוא אמר לו, אלמלא חוני אתה, הייתי גוזר עליך נידוי, שם ירחם. מה זה נידוי, מוריי ורבותיי? נידוי זה לא פשוט. אדם שהולכים לנדותו, אם יש לו עסק, אף אחד לא מתעסק איתו. אם יש לו ילדים, אף אחד לא מתחתן איתם. אם הוא מגיע לבית כנסת בתור עשירי, ויש 9, כולם מתפללים יחיד, אינו נחשב עשירי. בקיצור, הוא פסול ומפוסל בקרב ישראל, השם ירחם. אמר לו חוני המעגל, אילולא חוני אתה, אמר לו רבי שמעון בן שטח, אמר לו, תדע לך, הייתי גוזר עליך נידוי, ולא עוד, אלא שאילו היו שנים כשני אליהו, שנגזרת גזרה על עצירת הגשמים, ומפתחות הגשמים ניתנו אז בידיו של אליהו הנביא, לא נמצא שם שמיים מתחלל על ידך. לא יכול להיות שאתה חוני נשבעת שלא יצאת מהמעגל עד שירדו גשמים, ואליהו נשבע שלא ירדו גשמים עד שיכריז עליהם. שכאילו אתה עכשיו מה שעושה מה שאליהו הנביא עשה. אומרת הגמרא, אבל מה אעשה לך שאתה מתחטא? מה זה מתחטא? שאתה כמו תינוק שמחזיק את הרגליים של אבא שלו. לפעמים הילד ככה רואה מבט שאבא קוצף, אז הוא עכשיו מחבק את הרגל של אבא, מול אבא די, אבא נמס ברחמיו על הילד, ואז הוא שמח בו, ואז הוא מוחל לו. אז אמר לו, כן, מה אעשה לך שאתה מתחטא, אתה מתנהג שלא כהוגן לפני המקום, ככה אתה מתחטא, עושה בצורה כזו, כן? ועושה לך המקום את רצונך, הקדוש ברוך הוא מקבל את החיתוי שלך, את מה שאתה עושה. אומר לו אבא, הוליכני לרחצני במים חמים, שוטפני בצונן, תן לי אגוזים, שקדים, אפרסקים ורימונים, ונותן לו. ועליך הכתוב אומר, מה שאמר לך מכל אדם במשלי, שלמה המלך עליו שלום בפרק כ"ג פסוק כ"ה, ישמח אביך ואימך ותגל יולדתך. מה ראינו במעשה הזה של חוני המעגל? חוני היה דבוק באמונתו בשם יתברך, והוא שלח את כל כולו. השם נתן לו לראות שיש לו השגחה פרטית משום גדלותו. כל יהודי יש לו השגחה פרטית. ויש אדם אחד שבא לרב ואמר לו, כבוד הרב, תדע לך, יש לי 10 בנים, אין לי מקום בבית. השתבח שמו לעד שיש לי 10 בנים, אבל אחד יושן על השני, אין מקום לזוז מילימטר. הרב, אני רוצה לעבור לדירה יותר גדולה, אין מקום. אמר לו הרב, בני, יקירי, חביבי, תיקח כבשה, תכניס אותה הביתה. אמר לו הרב, אני אומר לך, אין מקום, אתה אומר תכניס כבשה? איפה נכניס את הכבשה, כבוד הרב? יש לי 10 ילדים, אחד על השני. מה לעשות? הרב אמר, עכשיו זה ציווי, ככל אשר רוח מורך. לקח אותו יהודי את הכבשה, הכניס אותה הביתה, ושם את הכבשה הזאת והילדים, איזה ריח, איזה זה, מחילה מכבודכם, איפה סטריליזציה, דורכת על הסטינים, אין מקום, צחנה. אמר לו הרב, תבוא אליי עוד שבוע. אחרי שבוע חוזר לרב, אומר לו, כן, מה לך תלמידי? אומר לו, כבוד הרב, אי אפשר לזוז מילימטר, הכל ריח צחנה. אמר לו הרב, אין שום בעיה, תוציא את הכבשה, תשים פרה. אמר לו, כבוד הרב, אני אומר לך, אין מקום, כבוד הרב. אמר הרב מדבר. אמר לו, בני יקירי, תשים פרה. הוציא את הכבשה, שם פרה. שבוע שלם קהל קדוש. הוא לא מבין את הרב. חבל על הזמן, עושה חשבון נפש. מה, הרב לא מבין אותי? אני אומר לו, אין מקום, יש לי 10 ילדים, איזה ריח, איזה צחנה. סכנת נפשות של ממש. אחרי מספר ימים, הוא בא לרב, אומר לו, הרב, תוציא בבקשה את הפרה. תשים כבשה. הוא לא, הרב, תודה רבה. השם יברך את הרב. באמת תודה רבה לך, כבוד הרב. השתבח שמו לעד שמלך בחיי המלכים הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לו, באמת? שמח לשים כבשה? אמר לו, כן. הוא אומר לו, כבוד הרב, תודה רבה לך. הוציא את הפרה ושם כבשה. אחרי שבוע עוד פעם הוא בא לרב,
אומר לו הרב, מה לעשות עכשיו? הוא אומר לו עכשיו, תוציא בבקשה את הכבשה. הוא אומר לו הרב, תודה רבה. הוא אומר לו הרב, יש לך מקום בבית? הוא אומר לו הרב, השתבח שמו לעד, הרב, יש לנו מקום בבית, בשפע, אם הרב יכול לשלוח אורחים, גם יהיה טוב. מה ראינו פה? יהודי יש לו השגחה פרטית, לפעמים הוא חושב שהוא צריך מקום ענק, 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 ענק כדי להכניס אורחים. כשיש מקום בלב, יש מקום בכל מקום. כשאין מקום בלב, אדם יהיה לו בית עם 20 חדרים, ו12 מרפסות, ו24 מפלסים, הוא לא יכניס זבוב לארח אותו. כשאדם מבין שהוא מושגח תדיר על ידי השם יתברך, וכל הקוראת אותו זה השם יתברך, השתבח שמו לעד, זה הכל. עכשיו נספר מעשה, השגחה פרטית, שיש שם גם צער בעלי חיים, והשגחה פרטית מדוקדקת. היה רועה צאן אחד שהכיל מלא כבשים ומלא עיזים, והוא היה הרועה שלהם, חלם להם בחלים, סופר אותם, מונה אותם, עומד איתם על הערים, שמח וטוב לב. יום אחד רועה צאן שבכל יום יוצאת כבשה ובורחת. כל פעם שהוא מונה את הכבשים, כל יום יומיים, חסרה כבשה 2. אחרי 3 שבועות הוא סופר, והוא רואה שמכל העדר הענק חסרים לא פחות ולא יותר 21 כבשים. מה עשה? אמר זהו, אני חייב לעבור ולדקדק ולראות, אומר הרועה צאן, היכן הולכות הכבשים, לאן הולכים הכבשים? הוא עוקב בצורה חרישית, ופתאום הוא רואה שבסוף העדר יוצאת כבשה אחת, בורחת הצידה, ומטפסת על ההר, ועולה שם בכביש שעולה סביב להר ככה מסביב, והיא עולה עד לראש ההר, והוא עוקב אחריה, עזב את כל הצאן ורודף אחריה במעקב צמוד, עד שהוא רואה פתאום שבראש ההר עומד לו דוב נכה, וכל העצמות של הכבשים סביב הדוב. והכבשה הולכת עד לדוב, והדוב אוכל אותה. אמר רועה צאן, מה רבו מעשיך השם? איך אתה מפרנס, השתבח שמך לעד מלכנו, מביצי קינים ועד קרני ראם. אפילו דוב כזה ענק, נכה שאינו יכול לזוז, שנמצא בראש ההר במרחק כה רב, אתה ממציא לו כל פעם את מזונו עד אליו. מפה אנחנו רואים השגחה פרטית של ממש. שכשהאדם הופך להיות יותר בטוח בהשם, אז להשם יש יותר שמחה לתת לו. אומר רבי נחמן ברסלב, בליקוטי מוהר"ן, זכותו יגן עליכם על כלל ישראל, נין ונכד לבעל שם טוב הקדוש. בשעה שהאדם שם ביטחונו על בשר ודם, הקדוש ברוך הוא מסיר השגחתו ממנו ומשאיר אותו על בשר ודם. מתי שהאדם שם ביטחונו בהשם יתברך, אז הוא זוכה הלכה למעשה להשגחה פרטית ולשמירה עליונה. בואו קהל קדוש, לא נספר לקדוש ברוך הוא על הצרות שלנו. נספר לצרות שלנו שיש הקדוש ברוך הוא, ואז השגחה תדירה, פרטית וכללית, לא תמוש מאיתנו לעד ולעולמי עולמים, לנצח נצחים, אמן ואמן. תודה רבה.